בבקשה, אדוני השר. טוב, תודה, תודה לך, אדוני יושב ראש הוועדה, חברי הוועדה נכבדים, אורחים נכבדים. אני אקצר, אני גם צריך לצאת, משימות השעה תכופות, והיה לי חשוב בכל זאת להגיע לכאן, כדי לומר מספר מילים, וכמו שאתם יודעים, אני עוקב אחרי הוועדה, גם כשאני לא נמצא כאן, גם בפרוטוקולים, ובהחלט, בהחלט היינו קשובים. היינו קשובים להערות של חברי הוועדה, היינו קשובים להערות של האורחים, היינו קשובים ודאי ודאי להערות של הייעוץ המשפטי של הכנסת, עורכת הדין מירי פרנקל שור שנמצאת כאן, ובאמת באמת קיבלנו דברים שמבחינתי זה לא רק העניין של רצון טוב, אלא גם באמת היה כאן ניסיון ליצור איזושהי הידברות ומהלך שיהיה משותף לכולנו. גם עם הייעוץ המשפטי לממשלה וגם עם כל מי שנוגע בדברים. אני מבטיח דבר אחד, אני אמשיך לדבר. אני אמשיך לדבר גם עם, לצערי, חלק מהגורמים. ההידברות הזאת לא מעניינת אותה. אבל אני אמשיך לדבר ולהידבר, כי אני חושב שאנחנו חייבים להגיע למציאות שלפחות יהיה ברור לאן אני חותר. אני לא חותר להיות מפכ"ל על, ואני לא חותר לשלוט בראייה ספציפית במשטרה ובחקירות. אני כן חותר שאנחנו נחיה במדינה דמוקרטית. אני כן חותר שהמפקח הכללי יהיה נתון למרות הממשלה וכפוף לשר. ככה זה בדמוקרטיה. אין דמוקרטיה בעולם שהמפקח הכללי הוא בפני עצמו. זה יש במדינות משטרה, זה יש במדינות טוטליטריות. זה יש במדינות שהן מדינות לא דמוקרטיות, במדינות נורמליות, שהדמוקרטיה היא נר לרגלה, ברור, ברור שהמפקח הכללי צריך להיות כפוף, והדרג הוא הדרג המדיני. כן, אני יודע שיש כאן רבים שלא אוהבים את זה שנבחר דרג מדיני חדש, שיש ממשלת ימין, שהאג'נדה לא מתאימה. אני מבקש מכם, באמת תגלו אחריות. תגלו אחריות, כל המילים המסיתות והאמירות הקשות במהלך ההפגנות, ובאמת ההסתה לרצח, אם זה של ראש הממשלה ואם זה של שרים אחרים, וכן גם של עבדכם הנאמן, ההסתה הזאת חייבת להיפסק. חייבת להיפסק ולהיעצר. ואני אומר את זה כי אני חושב שנמצאים כאן חברי כנסת שגם אם יש בינינו מחלוקת של 180 מעלות, הם צריכים לגלות אחריות ובאמת להרגיע את הציבור. כל יום אני מגלה עוד התראה ועוד התראה ועוד התראה לרצח הבא, אם זה שלי חלילה, אם זה של ראש הממשלה חלילה חלילה, אם זה של שרים אחרים. אני אומר לכם, חכמים ייזהרו בדבריכם, חכמים ייזהרו בדבריכם. מכל מקום, התיקון הזה שאנחנו החלטנו באמת לפצל אותו ולהעביר אותו בצורה, איך אומרים, שיהיה יותר נחת ויותר בסיס לשבת ולדבר, למרות שאדוני היושב ראש, עכשיו יעידו כאן כולם כמה שעות הקדשת, כמה ימים הקדשת לחוק הזה. וחרף זאת קיבלנו את העמדה של הייעוץ המשפטי של הכנסת, אמרו בסדר, אנחנו נפצל, אנחנו נקיים עוד דיונים ועוד דיונים ועוד דיונים כדי שיצא השן לבן מהחדר וכדי למצות את הדברים. אז התיקון הראשון שמדבר על מרות הממשלה וכפוף לשר, אני אומר בצורה מפורשת, זה בכל מדינה דמוקרטית, וכדי שלא יהיה ספק, עכשיו כאן מפורשות, הדרג הפיקודי העליון במשטרה הוא המפקח הכללי. כלומר, יש כאן איזה בלמים ואיזונים כמו שעושים בחברה דמוקרטית, והדברים ברורים. הדבר השני, הסעיף השני, זה זמני טיפול בתיקים. ואני חושב שכל מי שכאן חבר בוועדה, היה חבר בוועדה בעברו, יודע בדיוק על מה אני מדבר. יש כל כך הרבה תיקים, סוגיות, שמה לעשות? לוח הזמנים מתעכב עוד ועוד ועוד ועוד, עינוי דין, ולפעמים גם טיפול בשיטתי שלא מקדמים.
בחקירות. שלא מקדמים, כן, בחקירות, שלא מקדמים, בתיקי חקירות. שבוש, אפשר לי להתפרץ? בתיקי חקירות. מה מסגרת הדיון? לא, אי אפשר, אי אפשר. אז תסביר לנו למה הכוונה. לא, אני... תיקי חקירות או תיקי העמדה לדין? ומה אתה רוצה לקבל? אני לא כאן בשאלון, אבל אני בכל זאת אשיב לך, כי אני אמרתי, השבתי לך, אתה שואל עוד פעם, אז אני אשיב לך שוב. לא מדברים על תיקי חקירות, יש עבירות, יש סעיפים, שלצערי, לא מטפלים בהם כפי שצריך. יש עבירות שהם לא מטפלים בהם בכלל. שלא מטפלים בהם בכלל. ואם מטפלים, תשומת הלב שניתנת היא לא רצינית. היא לא רצינית. ולכן אני חושב שבתיקים הללו יש סמכות, בוודאי לשר, לבוא ולהתוות מדיניות ולהגיד חברים, מה הולך כאן? אנחנו רוצים שהדברים האלה יטופלו. 8ד(א), הכנסת את זה בחוק. אז אני אומר... אני לא יודעת, מחוקקים חוק שאנחנו לא... אנחנו באים להקל עליך, שיהיה לך יותר זמן. אני מודה... זה הפעיל להתוות מדיניות כללית בתחום... אני מודה... אני מודה לך, אבל תקרא את הסעיף כאן ותגלה שזה משהו שלא קיים בחוק. משך הטיפול בתיקים. וכדי, שוב, כדי להפעיל את הבלמים ואת האיזונים שאני מדבר עליהם, אז ההתייעצות עם היועץ המשפטי לממשלה, המפקח הכללי והמופקדים במשטרה... על נושא החקירות. יש כל מיני עבירות שלצערנו... חבר הכנסת קריב, בבקשה. שיכתוב. יש כל מיני עבירות... אבל הבעיה שהוא אחרי זה הולך. יש כל מיני עבירות שלצערנו... נו, אנחנו מדברים על החוק, לא על איתמר. לא, אבל זה מגיע... החוק נשאר. יש לנו שאלות... הכל מגיע אלינו. הכל מגיע אליך. לא, שאלות, אתה שאלת אותי עשרות שאלות, עניתי לך על הכל. לא ענית לכלום. אתה חושב ככה, אני חושב אחרת. הפרוטוקולים יוכיחו. אני לא חושב שהיה מציע הצעת חוק, ועכשיו ודאי שר, שהשקיע כל כך הרבה מאמצים. חבר הכנסת שירי, אתה לא היית כאן בפעם הקודמת, וכששרים היו כאן, באו להציע את הצעת חוק, אני ישבתי בדיוק איפה שאתה יושב. אני חייב להגיד לך, 5 דקות והלכו. לא שאלות, לא שום דבר. אתה עכשיו תקום ותלך. וגם, רגע, ודאי שאני אלך, כי אמרתי לך מראש. אבל שירי, אני גם יעיד שהזמן שהוא ישב פה זה משהו שאנחנו לא רואים, אנחנו צריכים לראות את זה יותר. סיכמנו גם שלא ראינו אף פעם שר מיועד שמגיש הצעת חוק בנוגע למשרד שהוא מיועד אליו בפטור מחובת הנחה, גם את זה לא ראינו. אז מכיוון שאנחנו באירוע שלא ראינו, אז זה גם בסדר. אני אתן דוגמה אחת שאני חושב שבאמת היא בעייתית, וזו אווירת הפוליגמיה, שזה פגיעה בנשים ופגיעה בזכויות נשים והחפצת נשים. ואני מתפלא מכל אלה שצועקים על שדולת נשים וזכויות נשים, ובסוף בסוף בסוף כשבא לכאן שר שרוצה להציע, והיום זה לא רק אני מציע, אלא מי שמציע, אני הצעתי את הבסיס, אבל מי שמציע היום זה חבר הכנסת צביקה פוגל, שוודאי וודאי נשאר איתכם ונמצא כאן. היום כשבא שר או כשבא חבר כנסת שמציע ומדבר לדוגמה על הנושא הזה של זכויות נשים, אני פשוט נדהם לראות את החוסר שיתוף פעולה של האופוזיציה. ואני אומר לכם, על מה אתה מדבר? אני אומר לכם, חברים, תנו לו לסיים. ואני אומר לכם, חבריי באופוזיציה, הוא פונה אלינו, אז יש... יש דברים שבאמת הם לא פופוליזיים, ודי עם הפוליטיקה. תוציאו את הפוליטיקה. כשאנחנו מדברים על זכויות נשים, לדוגמה, שנפגעות, בואי איתי לדרום, אתם כנראה לא הייתם שם הרבה זמן. איך זה קשור? ותראו את הנשים שנפגעות. אז איך זה קשור? ותראו את אותם נשים שהופכים אותם לשפחות. ותראו את העובדה שלצערי המדיניות של המשטרה לא תמיד הייתה מאותיים בעבירות חמורות. אבל מה זה קשור? למה אתה מבזבז זמן פה? לך תטפל בבעיות האלה. חבר הכנסת קריב, מי שמבין את זה מבין מה הכוונה בזמני טיפול בתיקים, ומבין כמה חשוב. לא יכול להיות שמביאים לנו הצעת חוק שלא ברור מה... אז תכף תגיד... אבל מה קשורה? ומבין כמה... מה הדוגמה קשורה? הוא חרב השעה מסביר. ומבין כמה חשובה ההצעה הזאת.
וכמה היא דואגת ורוצה לטפל בסוגיות שלא תמיד טיפלו בהן. בזכויות נשים זה הדוגמה המצוינת. כי יש כאן חברי כנסת וחברות כנסת, לא אזכיר את שמם, שהתהדרו במשך זמן, שמבחינתם הם בוודאי בעד זכויות נשים, ונלחמים ונלחמות על זכויות נשים. מה עם האיזוק אלקטרוני? ואז בסוף... מה קורה עם החוק בדין רציפות? עברת הכנסת לזימי. מה הקשר? הוא משפט לא מצליח בלי שאתם מפריעים לו. ואז בסוף... אם לא קשורים, בוא נהיה לקשורים. ואז בסוף, כשרוצים לדוגמה לקצר את זמני הטיפול, את משך טיפול התיקים בפוליגמיה, בדבר הכל כך חמור הזה... באה האופוזיציה ומתנגדת, ואני אומר לכם... אדוני, הוצאת ההנחיה בנושא? אני אומר לכם... מאז כניסתך לתפקיד, הוצאת הנחיית מדיניות בנושא? הוא לא מבין, הוא לא... אני לא מבין, מה לעשות? אני מבקש לומר... חבר הכנסת קריב, אתה בקריאה ראשונה. אני אומר לכם, חבריי באופוזיציה, אני מסתכל לכם בעיניים, לא בשבילי, לא בשביל מי, באמת לא בשבילי, זה לא הסיפור של איתמר בן גביר, הסיפור של אותה אישה ברעת, ואותה אישה בתל שבע, ואותה אישה בסגב שלום, שמחפיצים אותה, ופוגעים בה, ועושים לה מעשים שלא יעשו. אני אומר לכם, לא עבורי. אבל מה זה קשור לחוק? תסביר רק. לא, מה הבעיה להסביר את זה באמת? מה, אנחנו פה במניפסט? כנראה מתכתב, זה דו שיח של חרשים. לא, רק תסביר לנו את ההקשר. אנחנו איתך, פשוט תסביר לנו את ההקשר. אם בחוק כתוב שהשר יהיה מוסמך להתוות מדיניות, לקבוע עקרונות, במשך, חקירה או העמדה לדין. זמן הטיפול בתיקים, אני אתן לך, אני לא מתכוון להמשיך לעשות. אבל יש לך את הסמכות הזאת. משך הטיפול בתיקים. אני אומר, תקרא את החוק ותגלה שאין, אני אומר, מה זה אני, אני אומר, אני אומר, אני אומר, לא ייתן לי לסיים, נו, זה באמת, אני מכבד אתכם, באתי לכאן. אז אנחנו... אני אומר... גלעד. אני אומר, באמת, תגלו אחריות בשביל אותם נשים בנגב. יש הרבה מאוד תיקים שלצערנו... ממוסמסים, לא מטפלים בהם, כי זו הייתה המדיניות, והמדיניות צריכה להשתנות, והשר רוצה לשנות את המדיניות. אני מודה לך, אדוני יושב ראש הוועדה. אז רק מה זה קשור עכשיו לחוק? אני מודה ליועצת המשפטית, ליועצת המשפטית. אנחנו גם רוצים שיתופל. הוועדה, ליועצים המשפטיים של הוועדה, למנהלת הוועדה. אני מודה לך, חבר כנסת יושב ראש הוועדה לביטחון לאומי, חבר כנסת צביקה פוגל, שאתה הצעת, המשכת את ההצעה שאני למעשה הבאתי לכאן, הצעה חשובה מעין כמוה. מי שמדבר, כנראה לא קרא את החוק, הוא לא ידע שהשר, תרם החקיקה הזאת, היה מוגבל, היה שר במעמד של עציץ. היום זה הולך להשתנות, שינינו את זה כבר. התחלנו לעשות דברים טובים. מרגישים את השינוי. פתאום השר יכול לקבוע מדיניות. פתאום השר יכול להוביל תודה. פתאום השר יכול להוביל דברים. ונכון, בזכות זה אפשר להוביל מדיניות אחרת. אתה פשוט ממשיך דרכו. זה לא חודש אחד לא לוקח לתקן את מה שהרסו כאן במשך שנה וחצי. שנה וחצי הרסו. החריבו את מצב הביטחון. איזה שטויות. אבל אנחנו נתקן את זה. אנחנו נתקן את זה. כי זו שליחתנו ההיסטורית. מה שהרסתם אנחנו נתקן. קיר. ואני אומר אבל עוד פעם, תגלו אחריות. תגלו אחריות בשביל אותה אישה בסגב שלום, בבקשה. בבקשה, חבר הכנסת קרי, בבקשה, חבר הכנסת שירי. בבקשה, אני מבקש מכם, לזימי, תגלו אחריות בשביל האישה בנגב. אם אתם מתנגדים, איזו הנחיה הפצת בנושא. אם אתם תתנגדו, אתה חודש שר, מה עשית עם זה? אם אתם תתנגדו, האישה בנגב שפוגעים בזה על המשפטים שלנו. אתה בנושא הפוליגמיה, אתה שר או קמפייניסט? שנה וחצי של חסר.